ביום חמישי הקרוב תעלה נינת על הבמה של פסטיבל ישראל בערב הוקרה מיוחד לשירי זוהר ארגוב. אנחנו הוזמנו לחזרות כדי לראיין אותה, אלא שבזמן שנקבע היא עדיין הייתה סגורה עמוק בתוך החדר. כן, הוזמנתם לבוא ולסקר, ותוך כדי עשייה הבנו ש... אין מקום. עד שהנינת התפנה, הסתפקנו בלהציץ מרחוק על יוסי. לבסוף נפתחה הדלת, המוזיקאים הרבים שהיו בתוך החדר נשפכו החוצה, וביניהם נינת שנראית כמי שנהנית מכל רגע. נו, אני יושבת בצד ולומדת. וואו. כן? מה למדת? וואו, כל כך הרבה, אני לא יודעת מאיפה להתחיל. זה מאוד שונה ממה שמסגנון המוזיקאי שלך בשנים האחרונות. אמנם התחלת. כך, לא כל כך, אתה תהיה מופתע כשאתה תבוא להופעה הזאת. המופע הזה בשביל נינת הוא אולי מין סוג של סגירת מעגל, כזכור שיר של זוהר הוא זה שפרץ בשבילה את הדרך אי שם בעונה הראשונה של כוכב נולד. זה מחזיר אותך להגמה של ניצנים? לא. לא. למה? ידעתי שתגידי לא, אבל למה? כי זה פשוט לא מחזיר אותי בשום צורה. שירי את השיר ההוא? את ים של דמעות? אתה יכול להגיד ים של דמעות, מה הבא? לא יודע, פחדתי פתאום. למה, למה, יא זה? את השיר ההוא, כמו אקס, כאילו. בטח שאני אשיר אותו, בטח.